עכשיו לעניין אחר מטריד מאוד, הבוקר בכל ישראל, רשת ב' נחשפה פרשה שנוגעת לעקבי ברקן, שם החליטו להעביר עובדים ממוצא, דתיים צריך לומר, ממוצא אתיופי מעבודתם, משום שהיהדות שלהם לכאורה מוטלת בספק, וזה עלול לפגום ביין שמיוצר ביקב. אנחנו עם חברת הכנסת פנינה תמנו שטה מיש עתיד, שלום לך. צהריים טובים. ממתי את מכירה את הסיפור הזה? אני מכירה אותו כשבועיים. כשבועיים החבר'ה שעובדים שם פנו אליי, עם הרבה מאוד כעס, עם הרבה מאוד כאב, אבל הם אמרו לי שהם חשבו באמת היטב אם בכלל לפנות לגורמים, וכשהם הבינו שהם מושפלים והם מרגישים פשוט לא חלק מהחברה, ושהחברה מדירה אותם, ושהם אוטוטו עומדים להיות גם מפוטרים, הם פנו אליי וביקשו עזרה ואת התמיכה, גם המשפטית, ביקשו שאני אכוון אותם. בכמה עובדים מדובר? מדובר בשלושה שאני יודעת, שאני מכירה, שהם עוברים את הטלטלה הזאת. כמה זמן הם עובדים כבר ביקב? הם עובדים כמה שנים, לפחות ממה שאני, כן. קשה לי לומר במדויק, כי באמת אני לא, כרגע לא זוכרת לשלוף את הזמן שהם עובדים. אבל וכל השנים האלה, הם היו קשרים קשרים כהלכה? לפני שזה עבר לטמפו, הכל היה בסדר, ואז באו ואמרו להם, אנחנו מתנצלים, אבל ביזנס זה ביזנס, כמו שהוקלט, וזה עסקים, לא רואים בכם כיהודים, מפקפקים, אז לכן אנחנו נאלצים להרחיק אתכם מהיין. אבל איך זה התעורר? מי פתאום עורר את העניין שיש פה ברגע שזה כנראה עבר בעלים, אז מי שנכנס לתמונה, זה בד"ץ העדה החרדית. בד"ץ העדה החרדית זה לא משהו נקודתי, בואו נבין. עד אז הייתה כשרות, מה, של הרבנות? שכנראה היא שונה, של ברקן. והייתה מספיקה, ואף אחד לא הטיל ספק. בדיוק כך. ברגע שרצו גם את הכשרות של בד"ץ, שזה ביחד עם טמפו, ברגע שזה מחמיר, ורצו להרחיב כנראה את קהל הצרכנים שלהם. ברגע שהם הבינו שהתנאיה זה שיוצא אתיופיה ממש, במפורש, יוצאי אתיופיה לא יכולים להתקרב ליין, אז פשוט לא היה אכפת להם שמי שישלם את המחיר זה אותם אנשים דתיים, מציינת, שעובדים בחברה. וזה פותח. קודם כל שעבודה ביקב לפחות של יין למי שלא דתי, נכון, אבל אנחנו מדברים בדתי. גם מי שלא דתי לא יכול לעבוד ביקב בגלל שהוא לא שומר שבת. או שעובדי אלילים, אנחנו מכירים את המקורות. אבל אנחנו מדברים בחבר'ה חרדים, חבר'ה שומרי מצוות, שהדבר היחיד ששונה משאר העובדים, שכן הם מתעסקים ביין, זה עצם היותם שחורים. ואני שואלת את עצמי, עד מתי? אנחנו נמשיך לנהל פה איזה סוג של מדיניות של בת יענה, פשוט אומנים את ראשנו בחול. זה בסדר שכמה אלפי יהודים, רק בגלל הצבע העור שלהם, ימשיכו להיפגע. כי עקבי ברקן, אנחנו צריכים להבין, עקבי ברקן זה רק טריגר אחד, אבל זה כנראה מדיניות של בד"ץ, העדה החרדית, אותה כשרות חוצפנית, הייתי אומרת, שמגלגלת מיליוני שקלים, אם לא מאות מיליוני ואם לא מיליארדי שקלים, על גב הציבור. ולצערי, גם המדינה, במקום שהיום, אחרי שזה נחשף, במקום להגיד אוי אוי אוי, ולצקצק, ולהגיד שהם מזדהים, אני לא מספיק לנו תגובות. לא מספיק תגובות, אורית. עם כל הכבוד, בסוף מי שמשלם את המחיר, זה בני הקהילה שלי ובנות הקהילה שלי. כי היה גם את הסיפור של הבלנית האתיופית, שאחר כך הלכו, שמו מודעות, שאם כל מי שטבלה אצלה, תצטרך לחזור ולטבול. אנחנו צריכים מעשים. מה שהיה צריך להוציא, זה להוציא להם כנס כבר במיידי. או לסגור להם את השערים. אם הם מפלים יהודים במדינת ישראל, ואחר כך אנחנו באים ומתלוננים מצד אחד על אנטישמיות, ומתלוננים על נאבקים נגד BDS, אני, כולל אני, שעושה הסברה ישראלית. אבל מהיד השנייה מתעלמים, הייתי אומרת, רק בתגובות, אני אולי תגובות כאלה ואחרות, אבל מתעלמים באופן בוטה מהגזענות והאפליה שיוצאי אתיופיה חווים. כי אנחנו, גם אני וגם את יודעים שב-2015 כולם אמרו, איך יכול להיות? איך לא שמענו את הקולות? שומעים אותם, כל העובדות נמצאות, הכל נמצא על פני השטח. זה כל צריך צץ במקום אחר. כל פעם הזמן. יש איזשהו תירוץ למה נכון. מפלים את יוצאי אתיופיה מכל מיני סיבות כאילו ענייניות. אנחנו לא צריכים את האישור של אף אחד שאנחנו יהודים. אבל זה לא צץ כל פעם. זו החוויה היומיומית של יוצאי אתיופיה. וצריך להגיד
לשים לזה סוף. אני לא חושבת שזה מאבק של ישראלים ממוצא אתיופי, זה מאבק של כל אזרח שרוצה להחליט שאנחנו חברה בריאה וחברה טובה יותר. זה מאבק על הצביון שלנו ועל הפנים שלנו. ולכן את המאבק הזה, אמנם עכשיו אנחנו העברנו, באמת אני קוראת לצרכנים להחרים את עקבי ברקן ואת בד"ץ העדה החרדית. אבל בסופו של דבר אי אפשר להסיר אחריות מממשלת ישראל ומהמשרד לשירותי דת, שבינתיים לא שמעתי כלום מהמשרד לשירותי דת. או מהרבנות הראשית. נכון, גם לא יכולה לומר את דברה בעניין הזה. הרב הראשי יוסף כן התבטא. כן, חד משמעית, והוא ממש מגנה את הדברים. טוב, צריך לומר שהרב עובדי... אנחנו אשכנזים, הצד האשכנזי לא התייחס. הרב עובדי יוסף הוא זה שאמר בפסיקות שלו. חד משמעית. חד משמעית. אבל אני רוצה גם לומר, לא צריך ל... הרי אנחנו מבינים שהעדה החרדית האשכנזית היא זה שפוסלת אותנו, או שמה קטם, ואני אומרת, הפוסל, במומו פוסל, שהם, אני מטילה ספק ביהדות שלהם, ושיפסיקו לפגוע בבני הקהילה שלנו, ואם הם לא מפסיקים, אני חושבת שהגיע הזמן שמשרד הכלכלה והמשרד לשירותי דת יעשו מעשה. אז אני רוצה לקרוא לך את המכתב, קטע מתוך המכתב ששלח ז'אק בר, יושב ראש קבוצת טמפו לעובדי החברה, והוא כותב להם היום, נכון לגבי כל היקבים המייצרים יין כשר במדינת ישראל ואינו ייחודי ליקב ברקן, כלומר הסטנדרט הזה. אין בין דר הכשירות הדתית ובין מוצאם של אלו שדינם פרקן, פסלות כאמור על ידי גורמי הכשרות דבר וחצי דבר, לא לנו להסביר מדוע כשר ומדוע פסול, מאן דהוא על ידי גורמי הכשרות, ואת השאלות בעניין הזה ראוי להפנות לאותם גורמים, ולא למנהלי היקב. הוא אומר, בניגוד למסר שעולה מכותרת הכתבה, שום עובד לא פותר ואו הודח מתפקידו בברקן, שלושה עובדים אשר נדרשנו להחליפם בעובדים אחרים באותן נקודות ספציפיות על קו הייצור של היין, עדיין מועסקים על ידי היקב בנקודות אחרות, בתהליך הייצור, העסקתם לא נפגעו ולא נגרם להם כל נזק, וכולי צער לנו גם על הפגיעה חסרת הבסיס במיצוב הקבוצה כחברה פתוחה, סובלנית, עוד כל מיני כאלה דברים. בקיצור, מה שאומר... רק אמרו להם, אתם לא יהודים, אתם לא מספיק טובים, בשבילם עברנו אותם מחלקה. כן, בפס הייצור יש נקודות שבהם היין הוא בעצם חשוף. נכון, וזה מחזיר אותנו לאותה נקודה, שהם באים ואומרים, אתם מבחינתנו לא יהודים מספיק, ואם אנחנו לא יהודים מספיק בשבילם, זו אפליה וגזענות, שיגידו לי על מה הם מסתמכים. ולכן, ברגע שמדובר באפליה וגזענות, זה לא צריך להיות עסק של עדה כזאת או אחרת, או מאבק של בן אדם פרטי, וראוי שהמדינה שלנו תחליט איך היא רוצה להיראות, ומה היא רוצה לשדר כמסר לדור הבא, וגם לדור שלנו. טוב, אנחנו נעקוב בעניין אחרי הסיפור הזה, חשיפה צריך לומר שוב של אוריה קיים בכל ישראל, רשת ב' של התאגיד, ואנחנו מודים לך שבאת אלינו, חברת הכנסת פנינה תמנו שטה, תודה רבה.